השנה התרחשו מאות ניסיונות לרצח בתוך המשפחה. ב-20 מהמקרים מצאו נשים את מותן, האחרונה שבהן נערה בת 15 שנרצחה השבוע. כ-200 אלף נשים סובלות מאלימות במשפחה, וכ-600 אלף ילדים חשופים לאלימות. ב-25 בנובמבר צוין היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים, בצעדות, בכנסים ובעצרות זיכרון. רוזלין ספיר. ישי אמרה. פליטה בת 17. דניה דאודי. נינה טרניש. נקום לדקה דומייה לזכרן של הנשים. גם השנה קיים ויצו אירוע שבו ניתנה במה לנועמות ונועמים. את תחושת אוזלת היד ביטאה טוב מכולן חברת הכנסת זהבה גלאון. מה השתנה מהשנה שעברה לשנה? פשוט כלום לא השתנה. נשים ממשיכות להירצח בשל היותן נשים. נשים נרצחות על רקע מגדרי, הן נמצאות בטרור, באלימות ביתית יומיומית. כשר הממונה על ביטחונה של כל האוכלוסייה, אני פונה אליך להעמיק את הטיפול באלימות נגד נשים ולהקים במשרדך פונקציה ייחודית שתרכז את הטיפול בנושא ובכך להבטיח את ביטחונן של הנשים במדינת ישראל. אני אמנה כבר ויהיה אדם, שיהיה אדם, אישה, גבר, אישה, עדיף אישה כמובן. ברור, ברור, אישה, רק אישה. והיא תרכז את כל העבודה. אולי במקום למנות אישה לטיפול בבעיה כזו או אחרת, היה ראוי למנות דווקא אישה לתפקיד השרה לביטחון פנים.